קלף מסר מקלפי היהלום שברגש מתאים לכל זמן שתפגשו את המסר, והקלף שיצא שמחה. שמחו באדוני וגילו צדיקים והרנינו כל ישרי לב. השמחה היא האנרגיה הכי גבוהה, היא מצב של ריפוי עצמי, חדווה פנימית, שלמות ויכולת להקרין אנרגיה חיובית טובה ועוצמה רכה מעודנת על הסביבה, ביטוי של התלהבות המעלה תדרים. אני אותה מתוכך בריקוד בשירה, תני לה ביטוי ביצירתיות, ספונטניות ותשוקה לחיים. ברכי את האדמה עליה את פוסעת ונשמי את היופי של הטבע המפעם ממך. את צוללת את דרכך עכשיו בשמחה, והיא תשפיע על גורלך ומזלך לטובה, כי עיקר השמחה לעלות הניצוצות מכל דבר זמני גשמי, לשבח ולהודות, כי הכל לטובה, ובכל הנידה שלך את זורעת זרעים של תובנות. את תתרומם הרוח מתוך השמחה שבתוכך. השאירי את ליבך פתוח, להאיר מקום של שקט בפנים, ספירלות של שפע בדרכן אלייך חייכי. זה הזמן שלך לזרוח, המלאך מיכאל. אמר רבי נחמן מברסלב, עיקר יישוב הדעת הוא על ידי שמחה, כי על ידי שמחה יכול אדם להנהיג את ליבו ואת מוחו כרצונו, ליישב דעתו, לחשוב ולהצליח.